אני דוחף חזק מאוד לתוכנית האוטונומיה. אנחנו מדברים על החלת ריבונות על כל ההתיישבות היהודית ביהודה ושומרון, שזה המהלך המאוד חשוב. יש היום מציאות בלתי נסבלת ביהודה ושומרון, שבה האזרחים שלנו חיים תחת חוק צבאי, תחת מינהל אזרחי. אנחנו בוועדת הכנסת ביום רביעי בראשותי נעביר גם שינוי תקנון בכנסת, שבו כל חוק שיוצא יהיה בו הגדרה האם החוק הזה יחול בחקיקה ראשית על אזרחי יהודה ושומרון, או שצו אלוף יחויב לצאת בהתאם לחקיקה. מצביעים ממש ממש בדקות אלו ממש ממש בעד החלת הריבונות ביוש. הסיפוח. לא, אתה בואי תפתחי בבקשה. אז אני רוצה להגיד משהו בקטן ואחרי זה משהו בגדול. קודם כל, החקיקה הזו היא בעיקר פרגמטית. האנשים שקיימים היום באזורים האלה, ולא מדברים עכשיו על לקחת את כל היישובים הפלסטינים ולספח, אלא על מקומות שבאמת הרוב שמה הוא יהודי. והרוב שמה גדל מאוד בשנים האחרונות, וזה רוב שלא חי תחת חוקי מדינת ישראל. יש פה עניין פרגמטי לחלוטין, וחשוב שהוא יקרה. זה בקטן. בגדול, כשמאלנית מומרת, אני חייבת לומר שהמכשול האחרון שלי היה לוותר על הנושן, על הרעיון של שתי מדינות לשני עמים. זה קורה עכשיו. וזה קורה. השאלה, כי, זה קרה לי. כי אומנם, קלמן, אני לא רואה שראש הממשלה מתלהב להגיע ולעשות, אבל הוא גם לא הפעיל לחץ לבטל את ההחלטה. אז אני אגיד לך ככה, אם אני אתחבר לצד החמוץ, כן. אז אני יכול להגיד לך שאוקיי, אז הם יעבירו את זה היום. במרכז, ומה, מחר הם יחליטו להעביר את זה גם בכנסת, הרי הכל יקרה. זה לא יקרה, זה סוג של הצגה, זה בצד החמוץ, אבל למה לנו להיות חמוצים? בוא תביא איזה סוכריה. בוא נעבור לצד המתוק יותר, בסדר? כדי שנעצבן את הארי. אחרי חודשים של התבוססות בשטויות, חוק ההמלצות, וחוק החוק הצרפתי וכל השטויות האלה, שלא עלה בכלל. מפלגת השלטון עוסקת סוף סוף באידיאולוגיה, שפו. ארי שמאי, שים לב! גם בזה אני שומע ביקורת מרומזת על ביבי, אבל עכשיו בוא אני אגיד לך משהו אחד, אם תהיה ביקורת מרומזת על גדעון סער. גדעון סער עוד לא ראש ממשלה, אבל הוא רוצה להיות ראש ממשלה, הוא מריח את המרוץ, הוא יודע שחברי מרכז הליכוד אוהבים ממנים, הוא מציע את הצעת החוק הזה, אני אשלים את מה שקלמן אמר. אם הוא יבחר לראש הממשלה, יקרו שני דברים. דבר ראשון, המלחמה, אני אמרתי לאחותי הקדושה שמפגינה במוצאי שבת, היא לא פרחחית, בשדרות רוטשילד, השמאלנית, אני אמרתי לה, דמם של החיילים על המלחמה הראשונה, בזמן של גדעון סער, גם על הידיים שלה. סליחה, סליחה, גדעון סער. שנייה, כשיהיה גדעון סער או יאיר לפיד או לא יודע מי. תמר על החדשים. מכיוון שהדבר שאני כשמאלני יכול להגיד הכי טוב על ביבי, שידוע להדק קלה. בניגוד לאולמרטים. קשה. כן, קשה, סליחה. קלה מבחינת שהוא קל. התבלבלתי, הוא בגילי, סנילי. הוא סנילי, בגילו, זה באמת. הציבור מספיק אינטליגנטי להבין מה שהתכוונתי. זה הכל, ואני מגדעון סער מפחד. אין לך מה לפחד מגדעון סער, אני לא פוחדת. לא, אני לא אומרת שהוא לא יהיה, אני לא יודעת. הכינוס היום הוא באמת, זה לא חוק. בשביל שזה יהיה חוק, יכול להיות שמה שעכשיו היועץ המשפטי ושקד מעבירים ביניהם, זה מה שיחסה את זה מבחינת חוק. זה לא חוק וזה לא מחייב, וכמו שקלמן אמר... אבל זה כן עיסוק באידיאולוגיה. תראה, זה עיסוק באידיאולוגיה, זה לא משהו שלא כתוב, זאת אומרת, שהוא לא ברוח המצע של הליכוד, זה משהו שהוא כן ברוח. עכשיו, נרגע. אין לליכוד מצע, צריך להגיד את האמת. תקשיב, ברוח המפלגה, אוקיי? אבל היה בזמנם של בן אליסר וזה, היה מצע. זו אמירה, זה לא, אם תיכנס לאתר הליכוד ותסתכל במסמכים וזה, אתה יכול לקרוא על האידיאולוגיה של המפלגה. זה סוף שתי המדינות. זהו, זה מסיים את זה. זה סוף שתי המדינות, זו אמירה, לא סתם אמירה כללית, זו אמירה חד משמעית. הסיפוח המפחיד פתאום מקבל לגיטימציה. אמירה חד משמעית לנבחרים, לחברי הכנסת ולשרים, שמרכז הליכוד אומר... יש לי גם אמירה. האמירה של מרכז הליכוד מכילים את החוק הישראלי ביהודה ושומרון, והאמירה של נתניהו מ-2009, שתי מדינות, לא הולכות ביחד. אני יכולה ליישר לך. כיוון שאני קצת מפאיניק, אני אגיד לך מה. אם יש משהו שמקרב את הרעיון של סיפוח שטחי C, או לפחות סיפוח השטחים שיושבים עליהם התיישבות, זה התחלה של רעיון תודעתי. תודעתי. תודעה, הכל מתחיל פה.